שלום יוטיוב, זה העמוד שלי, אנדרמן וסלנדרמן. לקח לי 45 דקות ללכת לפעמים מלא. אז תראו. עכשיו מה היה? אנחנו נביא. אני כבדה ככה הולכת. היה לי גם ריבוי של מים במעיין. כן, לי אין הרעי, עד את הבטן לא, רק אצל מעיין רק היה לי ככה, אצלה לא היה לי. רק אצל מעיין, היה לי ריבוי של מים. אולי תשקל את זה, אתם רוצים, אולי המשקל, אותו משקל. לא, לא מתכוונת על המים, אני מתכוונת על שכך בטן גדולה בהיריון. הנה, זה המחשב שלי. הלכנו לחושרמה, אני, לידיה, מרים, אבא, זה המחשב שלי. באמת הלכנו לאכול גם שוארמה. זה המערכת, סאונד. טוב, בשוארמה יש לי מאחורה. עד שהגעתי, מירה לקחה אותי, עד שהגענו לשירותים, אבא, עיניים אחורה.